שלום וברכה, יום העצמאות שמח לכולנו. נעביר שיעור קצר על עניינו של יום העצמאות, מה צריך לקרוא, מה אנחנו אמורים לראות ביום הזה. ואני אתחיל בעצם ההפטרה של פרשת השבוע מצורע. תמיד אומרים שבעצם הפרשה וההפטרה הם בעצם הסיפור של השבוע שבא לאחר מכן. השבת לא קראנו את ההפטרה הזאת כי היה ראש חודש, אבל ההפטרה היא עדיין קיימת, עומדת במקומה, והיא מספרת לנו סיפור מאוד מאוד מפורסם על ארבעה מצורעים. מי שירצה להסתכל בבית, הסיפור נמצא במלאכים ב', מתחיל בסוף פרק ו' ובעצם גולש לפרק ז', והסיפור בעצם מספר על רעב גדול מאוד שקיים בשומרון. רעב מזעזע, עד כדי כך כי יש מצור של ארם, ויקבוץ הדד מלך ארם את כל מחנהו ויצור על שומרון, ואז יש רעב ברמה כזאת שהמלך בעצם הולך ומסתובב על החומה, ואישה צועקת עליו ואומרת לו, הושיע המלך. הוא שואל אותה, מה הסיפור שלך? מה קרה? למה, מה יש לך לו? מה את רוצה? איפה אני יכול להושיע אותך? מן הגורן ומן העקב? כלומר, אין מה לתת, זה מה שיש. ואז היא אומרת לו, תשמע, אני והחברה שלי בעצם הגענו לאיזו החלטה שכדי לחיות, אז יום אחד אנחנו נאכל את הבן שלה ויום אחד נאכל את הבן שלי. ואתמול אכלנו את הבן שלי, והיום אנחנו רוצים לאכול את הבן שלה, והיא מחביאה את הבן שלה. וזה לא פייר, אתה חייב לדבר איתה על זה. ויהי כשמוע המלך דברי האישה, ויקרא בגדיו, והוא עובר על החומה, וירא העם, והנה השק על בשרו מבית. כלומר, הוא קורא את הבגדים, וכולם רואים בעצם שמתחת לבגדי המלכות יש על בשרו שק, כדי לבטא את הצער ואת התענית שהוא נמצא בה. ובין השאר, לא משנה, הוא בעצם רץ לאלישה שנמצא בשומרון, הוא מחליט ש אלישה הוא בן מוות, אולי בגלל שאלישה יכול להתפלל, הוא מרגיש שהוא לא מספיק מתפלל על העיר. ואלישה, כאשר מגיע אליו המלך, אז הוא נותן לו נבואה. במציאות עכשיו של שומרון, אפילו לשלשת של יונים עולה הון עתק, והוא בא ואומר לו, תדע לך, כה אמר השם, כעת מחר, שאה סולת בשקל, ושאתיים שעורים בשקל בשער שומרון. מחר, האוכל יהיה שווה כלום, יעלה מחיר אפס. ואומר לו השליש של המלך, אומר לו, מה זה, הנה אדוני עושה ערובות בשמיים? היה הדבר הזה? מה, איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא עושה ערובות בשמיים? איפה יבוא האוכל הזה? ויאמר, הנך רואה בעיניך ומשם לא תאכל. אתה תראה את זה בעיניים ואת הגאולה, אבל לא תזכה ליהנות ממנו. וכאן אנחנו עוברים לסיפור של ארבעה מצורעים. באותו זמן שיש פה את הבלגן בתוך שומרון, מחוץ לחומות, יש להם ארבעה מצורעים שחיים להם. כנראה שהצבא של ארם לא נמצא, לא חונה 100 מטר מהחומות, כי הוא מפחד מחיצים וכל מיני דברים כאלה, אז הוא בעצם עושה איזה מצור לוחץ, אולי 500, אולי קילומטר מהעיר, לא נותן לאף אחד לצאת ולבוא. ובשטח המת הזה, בין החומה לבין שטח הרן, נמצאים להם ארבע מצורעים. אף אחד לא חושב אולי לתת להם להיכנס, כי יש סכנת מוות בחוץ. הם מצורעים, הם אמורים, מבחינתם הם אמורים להיות בחוץ. והם גם כן רעבים מאוד מאוד מאוד. ואז הם אומרים לעצמה, ויאמרו איש אל רעהו, מה אנחנו יושבים פה עד מוות? למה אנחנו יושבים פה עד המוות שלנו? אם אמרנו נבוא העיר, הרעב בעיר ומתנו שם, אם ישבנו פה ומתנו, כלומר, אם אין לנו שום, המוות הוא בעצם, הוא ודאי אצלנו. יש לנו אופציה אחת, שיש בה אולי סיכוי קטן לחיות. אתה לכו ונפלא על מחנה הרם, אם יחיונו נחיה ואם ימיתונו נמות. כלומר, בוא נלך למחנה הרם ונראה אם הם ישאירו אותנו בחיים, אז סבבה. קחו אותנו לעבדים או אני לא יודע מה, אז לפחות נחיה, ואם נמות, אז בכל מכן אנחנו הולכים למות. ואז הם הולכים בלילה והם מגיעים במחנה ארם נטוש. כלומר, האוהלים נמצאים שם, המחבטות עדיין על האש, הלחם חם,
הסוסים, החמורים, קשורים, הכל הכל נמצא, הכל נמצא. כאילו מישהו, כאילו כולם קמו וברחו. עכשיו באמת כולם קמו וברחו, כי הנביא מספר לנו איך שהקדוש ברוך הוא והאדוני ישמע את מחנה הרם כל רכב, כל סוס, כל חייל גדול, ויאמרו איש אל אחיו, הנה שכר עלינו מלך ישראל אל מלכי החיטים, מלכי מצרים לבוא אלינו. כלומר, הם שומעים איזה רעש נורא שהקדוש ברוך הוא עושה, הם בטוחים שהם בהתקפה, קמים באמצע הלילה, רעש מחריד אוזניים של צבא אדיר שתוקף אותם, ויקומו וינוסו בנשף, ויעזבו את עוליהם וצוסיהם וחמוריהם. קיצור, משאירים את הכל ובורחים ברגל, והמצורעים מגיעים לקצה המחנה, מגיעים לאוהל אחד, ויאכלו וישתו וייסעו משם כסף וזהב ובגדים, וילכו ויתמינו. דבר שהם אוכלים, טורפים את האוכל, רעבים, ואחרי זה לוקחים כסף וזהב ובגדים, הולכים מתמינים את זה, חוזרים לאוהל אחר, וייסעו משם וילכו ויתמינו, וככה אוהל אחרי אוהל. ראוי של רעהו, לא כן אנחנו עושים. היום הזה יום בשורה, היום הזה יום בשורה, ואנחנו מחשים, וחיכינו עד אור הבוקר ומצאנו אבו נתן אבו ונגידה בית המלך. בוא, אנחנו לא יכולים להמשיך כך. אנשים מתים כל דקה שאין אוכל, אנשים מתים ברעב, אנחנו לא יכולים לחכות עם זה, אנחנו חייבים ללכת לבית המלך ולספר להם. והם אכן הולכים לעיר ודופקים שם על החומות ומספרים מה שקורה, והמלך בטוח שיש, עושים להם איזה טריק, והם יודעים שהם רעבים, והם עושים להם איזה מערה ומחכים שהם יצאו לקחת אוכל, ואז שיפתחו את השערים, הרם יעשו עליהם אמבוש ויכבשו אותם, והוא ככה מאוד מפחד, שולחים איזה סוס. קיצור, מגלים באמת שהגאולה היא גאולה, ולמחרת בבוקר, באמת האוכל עולה אפס, כי פתאום יש להם שפע אדיר של אוכל, זה היה מחנה אדיר עם כמות אדירה של אוכל, ויבוזו את מחנה הרם, ויסעה סולת בשקל וסעתיים סעורה בשקל כדבר אדוני. ואגב, המלך מפקיד את השליש על השער כדי שיעשה סדר, אבל אנשים רעבים ופשוט דורסים אותו למוות, וזה באמת מה שקורה. הנבואה של אלישע מתגשמת, והוא רואה את הגאולה ולא זוכה ליהנות ממנה. אז זה הסיפור, סיפור של גאולה שמגיעה לנו על ידי אותם ארבעה מצורעים. ועל הסיפור הזה כותבת רחל המשוררת, חותמת את זה ב-1927, ספר שנקרא ספיח, שיר שנקרא יום בשורה. שיר הזה, שיר שעשה הרבה רעש, ויש עליו פרשנויות מפה עד פתח תקווה, ואני אקרא לכם קודם אותו. בשכבר הימים, האויב הנורא את שומרון הביא במצור. ארבעה מצורעים לבישרו בשורה, לבישרו בשורת הדרור. כשומרון במצור כל הארץ כולה, וכבד הרעב מנסו. אך אני לא עובה בשורת גאולה, אם מפי מצורע איתו. אומרת רחל, מספרת קודם את הסיפור, יש מצור בשומרון, ארבעה מצורעים מבשרים לשומרון את בשורת הגאולה, וכבד הרעב מנסו, אומרת רחל, אבל אני לא עובה בשורת גאולה, אם מפי מצורע איתו. אני לא רוצה את הבשורה, שבשורת הגאולה שלי תבוא מפי מצורע. וזה לא רק שאני לא רוצה שבשורת הגאולה תבוא מפי מצורע. התאור יבשר, אומרת רחל, וגאל התאור, ואם ידו לא תמצא לגאול, מה יקרה אם לא יהיה איזה תאור שיגאל אותנו? אז נבחר לי לנפול ממצוקת המצור אור ליום הבשורה הגדול. אני מעדיפה למות אור ליום הבשורה הגדול, ובלבד שהבשורה הזאת לא תגיע על ידי מצורעים. אני רוצה גאולה שלמה, אני רוצה גאולה של טהרה, אני רוצה גאולה של טהורים, אני לא רוצה גאולה של מצורעים. 2000 שנה חיכינו, אומרת רחל, 2000 שנה חיכינו. אז לקבל בשורה מכוערת, לקבל בשורה חסרה, לקבל גאולה כל כך מצ'וקמקת? אם חיכינו 2000 שנה, אנחנו רוצים גאולה, אבל רק אם היא תהיה גאולה שלמה. והאמת היא שאנחנו מסתכלים
אנחנו מגלים שהגאולה הזאת של שומרון על ידי ארבעת המצורים היא לא משהו מקרי. כלומר, זה משהו שהוא כאילו בילדין בתוך המערכת, הוא משהו שהוא מובנה בתוך המושג הזה שנקרא גאולה. או כמו שאיוב אומר, מי ייתן טהור מטמא לא אחד. כלומר, חז"ל אומרים הרי לכאורה שדבר יוצא מטמא, הוא צריך להיות אחד עם הטמא, הוא צריך להיות כמו הטמא. אז איך יכול להיות שדבר טהור יצא מטמא? איך דבר יכול להיות שגאולה אלוקית יצא מדבר טמא? אבל ככה זה קורה, שאנחנו מצפים למשיח בן דוד. אז מאיפה דוד המלך מגיע? דוד המלך מגיע מהזיווג הנפלא הקדוש של רות המואביה ושל בועז. ורות, מאיפה היא באה? רות המואביה היא ביתו של מואב, שנולד מגילוי עריות, גילוי עריות בין לוט לבין ביתו. ומאיפה בועז מגיע? בועז מגיע מאותו מעשה של יהודה ותמר. ושני המקרים האלה מקרים מכוערים מאוד, מאוד מאוד לא פשוטים. כמובן יש הבדל ביניהם, אבל עדיין, למה הגאולה מגיעה דווקא דרך הדבר הזה? למה הגאולה מגיעה באופן כל כך עקום? האמת שאת השאלה הזאת שאל לפני 70 ומשהו שנה, 77 שנה, אם הבנים שמחה. בהונגריה חי לו רבי סחר שלמה טייכטל, רב, תלמיד חכם עצום, שהוא גדל בעולם חסידי, ספון בעולם של חסידים, קשור לרבי מונקאץ' ולב, והוא אנטי ציוני, כי כולם מסביבו אנטי ציונים, כלומר הציונות נראית לו גרועה מאוד, כולם כל הצדיקים ככה, הוא לא מתעסק בזה הרבה, כותב מכתב שלוש שנים לפני המלחמה, על כך שהחילונים זה נורא והיום, הרשויים, ובמלחמת העולם השנייה בעצם הכל מתהפך אצלו, ובתשעים ג' הוא בעצם מדפיס ספר שנקרא אם הבנים שמחה, שבו הוא בעצם בא ואומר, הכל קורה כי אנחנו מאסנו בארץ חמדה. הגאולה הציונית היא הגאולה האמיתית, היא באמת בעצם הדבר, הוא מדפיס את זה בהונגריה, ובשנתיים אחרי זה הוא נרצח באושוויץ. ורב ישראל מאיר טייכטל, הרב יששכר, סליחה, יששכר שלמה טייכטל, בעצם מקשה, הוא בא ואומר, רגע, אבל למה באמת הגאולה היא ככה? למה את הגאולה שלנו עושים אנשים חילונים? למה לא עושים אנשים, למה לא הרבה ממונקאץ' והרבה מגור, הם לא אלה שמנו את הארץ? אגב, הוא לא משתמש במילה רשעים. הוא בא ואומר, אין דבר כזה רשע. הוא אומר, שנדמה לי שהרבה ממירינוב, מנחם מנדל מרימינוב, לא היה אומר, יש ארבעה בנים במגילה, הוא לא היה אומר הבן הרשע, הוא היה אומר הבן השני. כי אין דבר כזה בן הרשע, כולם בניו של הקדוש ברוך הוא, אז יש את הבן הצדיק, החכם, הבן השני, אין דבר כזה בן רשע. והוא שואל, למה זה קורה? למה הגאולה באה בצורה כזאת? למה היא לא באה על ידי משיח צדקנו, בצורה הכי שלמה שלה? והוא אומר תשובה שאני עוד מעט אתרגם אותה לעברית מודרנית. הוא אומר דבר שאנחנו לא יודעים דעת עליון. אנחנו לא יודעים, יש קדוש ברוך הוא, יש לו... אבל דבר שני הוא בא ואומר, תדעו לכם שיש פה מידת הדין. אם הצדיקים היו בונים את ארץ ישראל, מידת הדין הייתה שמה לב, והייתה אומרת, רגע, רגע, יש פה משהו שאני צריכה להילחם בו, ונלחמת ולא נותן את זה לקרוא. היה מניעות. ולכן בעצם הקדוש ברוך הוא גואל, מביא לנו גאולה דרך אנשים שרחוקים מתורה ומצוות, והאפך מבזים את זה ויוצאים כנגד, רוצים להקים יהודי חדש שהוא לא קשור לתורה ומצוות. ואז מידת הדין באה ואומרת, לא, מהם לא יצא משהו גדול, וככה אפשר לבוא הגאולה. המשיח מגיע בהסך הדעת, הסך הדעת של מידת הדין. עכשיו, מה זה מידת הדין? איך אני מבין את זה? איך אני מסביר את זה לנו, לעברית מודרנית? הרי אם הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותה, אם הגיע הזמן הגאולה, אז יש גאולה. מה מסביר מידת הדין? אם הקדוש ברוך הוא החליט, אז זה קיים, ואם לא הגיע הזמן הגאולה, אז לא. אני חושב שהתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. מידת הדין היא אמיתתה של מציאות. כלומר, לפעמים יש גאולה שהיא כל כך עוצמתית, והיא כל כך מדהימה,
אבל לנגלים אין יכולת לקבל את זה, אין להם כלים שמסוגלים לקבל את האור הגדול הזה. שיצאו ממחנות המוות, הבריטים והאמריקאים משחררים את מחנות המוות באירופה, אז הם מביאים אוכל לאותם אנשים אומללים, והאוכל נהדר ונפלא, אבל הכבוד שלהם הכל כך מצומקות והכל כך אומללות לא מסוגלות לקבל את השפע הזה, והרבה מהם מתים. יש לנו מציאות שבה יש אור אלוקי, שפע אלוקי, אבל אם האדם לא מסוגל לקבל את זה, האור הזה הוא בעצם חושך, כי הוא בעצם לא נגאל. הגאולה חייבת להיות על פי מציאות האדם. ומה שהאדם יכול לעשות זה לאט לאט להרחיב את כלי הקיבול שלו. לאט לאט להיות בעל מסוגלות לשים לב יותר, להתבונן יותר, להבין יותר. ובצורה כזאת בעצם הוא יהיה ראוי וזכאי לקבל עוד ועוד אור, עוד ועוד ועוד עוד גאולה. וזה מה שקורה. יש גאולה, אבל אנחנו לא מסוגלים להכיל גאולה שלמה. ולכן המשיח בן דוד לא מגיע, אבל מגיע מוישה וזלמן ושמואל וכל מיני יהודים פשוטים, לפעמים יהודים מאמינים, לפעמים יהודים שרחוקים, רחוקים, רחוקים, ולפעמים יהודים שנאבקים בקדוש ברוך הוא. אבל זה מה שאנחנו מסוגלים. ולאט לאט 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 התפקיד שלנו זה לראות ולהתבונן ולהכיר באור האלוקי. כי ככל שאנחנו שמים לב, יש פה אור אלוקי, יש פה דבר גדול, אנחנו בעצם מכשירים את עצמנו להיות כלים ראויים, אז הנה, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לנו עכשיו עוד, ועוד, ועוד. וכאשר אנחנו לאט לאט נתבונן, נשים לב, נתבונן בכל הטוב, נדע לזהות אותו, לספר עליו, לדבר עליו, כאשר אנחנו נוכל כל פעם עוד ועוד ועוד, להרחיב את האור הזה בתוכנו, להפוך אותנו משכן, לאותה הכרה בגאולה האלוקית שנמצאת אל מול עינינו, כשאנחנו נדע למלל את זה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו עוד. זה מזכיר לי סיפור ששמעתי לפני כמה שנים על יהודי אחד, סיפור לפני 100 ומשהו שנה בירושלים, אני לא זוכר מי היה המספר, אבל הוא סיפר שהוא הולך ברחובות ירושלים ומזמין אותו אחד מהתושבי ירושלים העתיקה למסיבת הודיה על זה שהוא עלה לארץ. הוא מאוד מתפלא, אבל הוא מגיע. למה הוא מתפלא? הוא מתפלא כי היהודי הזה כבר חי בירושלים 30 או 40 שנה, כלומר הוא עלה לארץ לפני הרבה המון שנים, והוא מתפלא מה הסיפור שלו. והוא מגיע למסיבה, זה לא מסיבה כמו של היום, אלא הרינג ומצית עם סומזום או משהו כזה, ואותו יהודי אומר, אתם בטח מתפלאים, למה אני עושה רק היום מסיבה תודעה על זה שעליתי לארץ, הרי אני כבר 30 שנה נמצא כאן. אז אני רוצה לספר לכם סיפור. כשהייתי בפולין, הגיע אלינו שדר מארץ ישראל, והוא סיפר לנו שבארץ ישראל הכל נפלא. החול הוא לא כמו החול בחוץ לארץ, זה חול לבן, טהור. האבנים זה לא כמו אבנים בחוץ לארץ, זה אבנים טובות. המים זה לא כמו המים שבחוץ לארץ, זה משהו שהוא אחר לחלוטין. ואני כל כך התלהבתי, כל כך התרגשתי, ואספתי את כל מטלטלי, עזבתי את הכל ועליתי לארץ. ואני כל כך שמחתי שהגעתי לארץ, אבל דבר אחד קצת ביאס אותי, עבדו עליי בעיניים. החול זה אותו חול, האבנים זה אותם אבנים, המים זה אותם מים. ויום אחד אני פוגש את השדר הזה ברחובות ירושלים, ואני בא ואני אומר לו, שמע, שיקרת עליי, עבדת עליי, זה לא נכון. האבנים זה אותם אבנים, החול זה אותו חול, אני שמח שעליתי, אבל בכל אופן, זה לא נכון מה שאמרת לנו. הסתכל עליי השדר ואמר לי, תשמע, כנראה שאין לך עוד עיניים להכיר, אבל אם תתבונן מספיק טוב אתה תראה. אומר אותו יהודי, עכשיו עברו 30 שנה מאותו מפגש, מאותה עלייה לארץ ישראל, וב-30 שנה האלה אני מנסה להתבונן בארץ ישראל ולראות את מעלתה. והיום אחרי 30 שנה אני יכול להגיד לכם שסוף סוף אני באמת רואה שהחול פה הוא חול טהור, הוא לא כמו החול שבחוץ לארץ. וכל אבני ארץ ישראל הם אבנים טובות, והמים פה זה משהו אחר לחלוטין. אז אני עושה עכשיו סעודת הודיה, כי עכשיו אני מרגיש שבאמת הגעתי לארץ. זה בעצם ביטוי הכי גדול למצווה שמצווה עלינו כל השנה, ובטח ביום הזה. להתבונן בעיניים אוהבות, להתבונן בעיניים בוחנות, להתבונן בעיניים שמנסות להכיר בגודל הנס, מנסות להכיר בגודל הטוב האלוקי, כי רק אם יהיה לנו את היכולת להתבונן ולהכיר, על ידי זה נוכל לקבל עוד ולהרחיב את עולם הגאולה, ולהרחיב עוד ועוד ועוד, ובעזרת השם מתוך ההרחבה הזאת נגיע לגאולה שלמה. אז שיהיה לנו יום עצמאות נפלא,
ושמח, עם עיניים אוהבות על כל השפע האלוקי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לחוות בדור שלנו. אשרינו מטוב חלקנו ומה נעים גורלנו. אני לא יכול לתאר לכם עד כמה ליבי באמת מתרונן כל שנה וכל השנה מהזכות הגדולה הזאת שלא זכו אבותינו, ואנחנו ברוך השם זכינו לה. אשר לכם יום עצמאות נפלא ושמח.